אל הילד זוסמן. את המלט הבאה שתעלה ותבוא, זוהי ילד זוסמן, ה-16-49 קילוגרם, עם הפועל עירוני חולון, מקום אישי בארץ, והיא חזקה בעלות, המכשיר שאיתו עכשיו היא תבצע את התרגיל השלישי שלה הערב. שימו לב, כבר בהתחלה אלמנט של גמישות. הגדול של המתעמלות זה שהעלה טיפול, זה בדרך כלל מה שמלחיץ אותם. כן, ועלה גם יכולה להחליק מהיד, זה מכשיר מאוד קשה ומסוכן. הן עשויות מעץ או מפלסטיק העלות. הנה ראינו נפילה. מי שלא מתעסק בספורט הזה לא מבין כמה שהוא קשה, אבל כשרואים את הטעויות, אז לא יודעים להעריך את היכולת של המתעמלות. יש הרבה מאוד זריקות בתרגיל שלה, זה תרגיל ברמה קשה. איילת זוסמן מישראל, בת ה-16. תכף נראה בהילוך חוזר, אולי כמה מרכיבים ייחודיים בתרגיל שלה. אלמנט אסימטרי, חשבות התרגיל. זה אלמנט קשה, גורע עשירית, זריקה נוספת.